3, 4 מה קורה כולם? כאן קמרמן בעוד סרטון, והיום אנחנו בונים את המקום הכי מגניב. כפי שאתם רואים, אנחנו אנשי מצלמה, שתינו, אני ואלון. אנחנו בונים את הטירה שלי כמובן, אבל אני רגע עוצר בשביל להגיד משהו אוקיי. אור, אם אתה רואה את הסרטון, אנחנו בונים את הטירה בשביל כולם. זה גם פרק בונוס, אז כל הצופים. אוקיי, אור, תעשה עוד אחד כזה, אבל אז תפסיק כאילו לבנות מזהב, כי אני רוצה את השכבה השנייה לעשות כאילו באמרלד בלוק. זה יראה יפה. אוקיי. כאילו את הקירות מאמרלד, זה יראה ממש מגניב ויפה. נכון. אפשר נגיד לעשות אמרלד, אפשר לעשות נגיד... ככה אתה רואה נגיד את זה? אפשר ככה לעשות אמרלד נגיד, למלות. כן, אבל נגיד אתה רואה את מה שעשית את אלה, זה מעולה נגיד לשים ככה אמרלד, ואז להמשיך לבנות מזהב, אתה מבין מה אני אומר לך? כאילו את הדיטלס היפים תעשה באמרלד. חבר'ה, אנחנו גם נוריד פה בסוף את ההר, כן? רגע, אתה רוצה שגם נעשה כאן כאילו? מה? מה שעשיתי. כן. אוקיי, בוא נשים מצלמה פה. שאתה יודע, זה יוכל לתעד אותנו. אז מה קורה כולם? כאן קמרמן בעוד סרטון חדש, והיום אני מצלם לכם סרטון מטורף. רק אם... אוקיי, זה עכשיו פה בצד השני. זה היה מגניב אם היית יכול לעשות נגיד שהמצלמה כאילו גם תצלם. כן, רק אין מאוד כזה. כאילו שאני יכול להוריד כרגע, זה מטורף. עכשיו בצד השני. רגע, צריך להוריד את זה למה צריך להוריד את זה? אחלה. אחלה. אוקיי, עכשיו בוא נמשיך עם הזהב. וזהב עושים כאן זהב, ככה? כן, אתה יודע, הם כמו קירות מזהב בדיוק, כאילו, אתה יודע. טוב, איך שאתה רוצה זה... הטירה שלנו, נכון? אני מחליט איך לעצב אותה, אבל זה הטירה שלנו. וואו! לא, רגע, אל תמלא הכל בזהב. סתכל איך זה נראה. כאילו, רגע, אל תמלא הכל מזהב, רגע. סתכל שנייה משהו מגניב, כאילו. אפשר לעשות... כן, וואי, זה יפה, אפשר לעשות ככה. ואז אחרי זה... קבל, ואז פשוט כאילו אפשר לבנות פה ממש בית. עזוב תקרא, בסדר? עזוב תקרא. ככה זה יפה ככה, נכון? כן, האמת שזה ממש יפה ככה. אפשר, אבל זה נראה כמו כתר, אפשר ממש כאילו לשים פה מיטה, וזה יהיה בית. כן. ממש מגניב. לא, רגע, אל תמלא את זה כאילו בקיר, ככה רק. אתה מבין כאילו? רק ככה. אתה מבין? זהו. וואי, תסתכל מלמעלה, וואי, זה ממש יפה מלמעלה, תסתכל. כן, אני ראיתי מלמעלה. שנייה, אבל בוא תחכה כשנסיים. אוקיי. אנחנו ממש קרובים לסיום. כי כפי שראיתם, אני ממש אהבתי את התוצאה שזה דומה לכתר. אז כאילו, אנחנו נשאיר את זה ככה כרגע. נמלא הכל בטורצ'ים, זה יראה ממש יפה. נעיף את ההר הזה מפה. נו, ככה, רגע. ואז כן, צריך להוסיף כאן רק. בדיוק. ככה. בדיוק. עכשיו
עכשיו נלך לישון, אחרי זה נמלא את הכל בטורצ'ים ונחזור לעבודה. יש כתר על הבית שלי. וואו, זה ממש כמו זה נראה כמו קרח דווקא. כמו כתר? לא קרח, כמו כתר. כתר, כמו נכון. פרפר. כתר וכמו פרפר. כתר אוקיי, בקיצור, אז בואו נתחיל לבנות את הבית. כאילו זה לא הולך להיות הבית שלי, זה הולך להיות הבית של בערך כולם, כמו מלון כזה, אתה מבין? זה לאן שאני חודר, הבנת אותי? כן. הבנתי. יש פה משהו לא סימטרי, בוא רגע. תסתכל מפה, אתה רואה פה? זה יותר גבוה, פה זה יותר גבוה מפה, אתה מבין? זה כאילו בלוק אחד יותר גבוה. נראה לי אני יודע מה, וואי, אני יודע למה. למה? נראה לי שכאן צריך להרחיב את זה לעוד אחד, בגלל זה. וואו, צריכים עכשיו להרוס חצי מזה. פאק. טוב, לא נורא, יאללה, אז אנחנו נעשה את זה רגע עוד פעם. ואנחנו נחזור. כן, נראה לי, אבל נראה לי... כן, זה לא ביג דיל. טוב, אז תעזור לי להוריד פה הכל. אני אעשה בינתיים, תוריד, אני בינתיים אעשה עוד... אחרי זה גם ננקה פה עם טורצ'ים, שהכל יהיה פה טוב ויפה. כן. זהו. רגע. טוב, אני בינתיים אעזור לך לבנות. כי בינתיים אני ארוס. תקשיבו חבר'ה, זה לא שרת שעכשיו מושקע עם... זה לא נייטפול, אוקיי חבר'ה? אנחנו לא משחקים פה באמת נייטפול. מה הבעיה? אני מפרסמת נייטפול, מה הבעיה? צריכים להודיע לי. צריכים להגיד לי תודה. וואי, אני עכשיו חושבת זה גם לשם צריך לעשות עוד אחד. איפה? בשביל שזה יהיה גם פה, בשביל שזה יהיה את אותו גובה, לא? זה כבר אותו גובה. לא. כן, צריך... נו. צריכים פשוט את זה להוריד. לא יודע מה אתה עושה, אבל אני סומך לך. סמוך עליי. גם לי יש מצלמה. כל מה שצריך זה פשוט לבנות את זה מחדש. אוקיי, תבנה פה בצד את זה מחדש. איפה? רגע. למה יצאת מהמשחק? יצא לי, זה יצא. אני יודע. תדמיין שאת כל זה בנינו רק ב8 דקות בינתיים. זו התקדמות ממש טובה. 8 דקות. דקות. צריכים גם לחסות פה. טוב, בינתיים אני אקח דירט בלוק. אני אתחיל לעשות את החלק הלא מכוסה, כאילו המעופף של הכתר, ופשוט לחסות אותו. נפל לי הטלפון. אז למה אני לא שמעתי שנפל לך הטלפון? זה מוזר. כאילו אני אמור לשמוע שנופל לך הטלפון, לא? לא, למה שתשמע? כי אני שומע אותך דרך הטלפון. נו, אבל אני עם אוזניות. אתה מדבר עם האוזניות? כן. אבל אמרת שהאוזניות שלך כאילו לא עובדות. כאילו זה לא שהן לא עובדות, פשוט יש שני חיבורים. עזוב, זה מסובך. אתה סיפרת לי למה. אתה הסברת לי כבר. כן. טוב, מה אתה צריך שאני אעשה?
שתעזור לי לסיים את הכתר. אני בינתיים אעבוד פה על הדירט פה, על איזה גוש דירט שאני צריך לעבוד עליו בשביל שהכל ייראה מושלם. רגע, מה? רגע, אני שיגרתי אותך רגע אליי. תקשיב רגע, לעשות את הכתר ככה כמו שרצית. כן, כמו מה שעשינו קודם. אז למה הרסת את זה? בשביל אמרת שזה פשוט לא באותו גובה. כמו מדרגות, לא? צ'יקן נופי מפה. צ'יקן זוזי כבר. זהו, היא מתה. מה? לא עשינו ככה. כן, לא, פשוט לא עשינו ככה, אני אגיד לך. עשינו ככה. ככה בדיוק. נעשה בצד השני. ואז עשינו עוד פעם עם זהב, ככה. נכון. ככה, עד לכאן, ואז בצד השני. ואז פה עם אמרלד. בדיוק. הנה. כן. רגע, עוד פעם יש לנו פה בעיה. מה הבעיה? לא חשוב. אז נעשה את זה עכשיו בצד הזה. כלום, פשוט היה לנו פה, עוד פעם יש בעיה. תסתכל עכשיו, הצד הזה יותר גדול מהצד הזה. תסתכל עוד פעם. אמרתי, צריך לעשות פה עוד אחד, לעשות כאן ככה. אבל עכשיו פעם זה סימטרי. רגע, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. טוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. הכל פה סימטרי בדיוק. רגע, תזכיר את השם, שכחתי. מעיין. מעיין. אז רגע, אני צריך לאכול, ושאני אסיים אני אעזור לך סבבה. אוקיי, טוב, בינתיים אני אנסה להבין פה מה הבעיה ונסיים את זה אחר כך. בסדר, אז בינתיים אני הולך ואני אחזר עוד איזה 10 דקות. טוב? מעולה. תנתק פשוט. טוב, חברים. בזמן שחברנו הטוב יצא מהמשחק, כאילו מהדיסקורד, הוא כרגע לא שומע אותי. אני פשוט הולך לסיים פה לבנות את זה, וכנראה שאני אחזור אליכם. למה הוא לא יצא מהשעת? טוב, אני אחזור אליכם עוד כמה שניות מתי שהוא יחזור. יאללה ביי. אוקיי חברים, זו התוצאה הסופית עם שיידרס, חצוב לשיין, כשאתם רואים עם שיידרס. זו התוצאה הסופית. מה אתם אומרים? תכתבו פה בתגובות. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.